הדובר הבא הוא פרופסור אביגדור שנאן, פרופסור אמריטוס בחוג לספרות עברית באוניברסיטה העברית בירושלים, חוקר ספרות אגדה ומדרש, כמובן חתן פרס ישראל. הוא ידבר על החיים וספרות האגדה לדורה ולדורות, תוך שהוא מתמקד, כמו שאתם רואים בדפים שלפניכם, בשני מדרשים באיכה רבה. ותוך כדי שארנון, שפרופסור עצמון, מחלק את הדפים, אני רוצה להגיד משהו אישי לפני הדברים שלך שאני מאוד מצפה להם. אני לא חוקר אגדה, אני אורח כאן, והסיבה שאני חושב שפרופסור עצמון הזמין אותי, כי בשנה שקדמה לשביעי באוקטובר, שנה שבישראל הייתה גם שנה מאוד קשה סביב מה שהיה המהפכה / הרפורמה המשפטית והכיתוב הנורא שבעקבותיה, הכיתוב שממש קרה את החברה הישראלית. ובאופן אישי לא הייתי ניטרלי, אני מההתחלה בתור פרופסור למשפטים חשבתי שהרפורמות האלה היו רפורמות בעייתיות ומסוכנות מאוד, אבל בשלב מאוד מוקדם גם חשבתי שהתפקיד של חלק מהאנשים או המשפטנים יכול להיות לא רק להיות חלק ממחאה, אלא גם ניסיון כן להביא לבניית הסכמות. והייתי חלק מקבוצה שלפעמים קראו לה בתקשורת קבוצת הדיקנים, שעזרה לנשיא המדינה לנסות לגבש את מתווה הנשיא ולנסות להגיע לבניית הסכמות. וכמו שאתם יודעים, המאמצים האלה נכשלו, פעם בגלל זה, פעם בגלל זה, אבל בסופו של דבר הם נכשלו. וכשהגיע השביעי באוקטובר, לא יכולתי שלא לחשוב על הנוסחה הזאת שצרבו לנו חז"ל בכלל, ואגדות החורבן בפרט, על הקשר הנורא שבין כיתוב פנימי וחורבן חיצוני. זה כאילו משהו שבמקרה הזה גם באופן רציונלי כמובן אפשר להבין אותו, אבל זה כמעט גן צרוב בתודעה היהודית, ולכן השאלה לא רק איך מבינים את העבר, אלא האם אתה תוכל לספר לנו משהו בתוך האגדות האלה שיכול לספר לנו אז מה עושים ביום שאחרי החורבן, והאם יש בהם גם משהו שיכול ללמד אותנו לא רק על הכוח הערס של הכיתוב, אלא גם על היכולת לצאת ממנו או למשהו שמנחם אחרי החורבן. אז פרופסור שנאן, בבקשה. שלום לכולם. אני אקצר בדברים, כי אני רוצה גם בשל מצוקת הזמן וגם כדי להניח למרצה הבא, וגם לשמוע עוד משהו בהערות בין המרצה למרצה. מכל מקום אני אומר בכנות, והמזמינים להרצאה ידעו שאני התלבטתי מאוד האם יש טעם במושב הזה, משום ששבעה באוקטובר לא נסתיים. אנחנו חווים אותו עלינו בכל יום ויום. אני גר ממול להר הרצל, וברור לכם שהחוויה של שבעה באוקטובר ממשיכה לאורך כל דרך כולה גם אוקיי, בקצרה. אבל כיוון שנגזרה הגזרה, ואני יוצא מארמון המגדל השן ברגע זה, גם אני לא אתן הרצאה מדעית מדויקת כמו שהייתי עושה לולא הוזמנתי לפאנל הזה, ואני אומר לכם מה הרהרתי ולמה הגעתי. הכותרת הייתה האגדה, פאנל, קודם כל פאנל, לא הרצאות, פאנל בנושא האגדה כבסיס לשיח יהודי-ישראלי לאחר אסון שבעה באוקטובר. יפה. מה זה אגדה? אני יודע, אני עוסק כבר למעלה מחמים שנה. שיח, הנחתי שזה יהיה דו-שיח, אולי גם רב-שיח, לא הרצאות. אבל מה הכוונה בשיח יהודי-ישראלי? למה התכוון המשורר? לא התקשרתי למשורר לשאול אותו, אבל למה התכוון המשורר שאומר שיח יהודי-ישראלי? האם זה שיח פנים-מגזרי? כלומר, בין הציונות הדתית לבין החרד"לי לבין החרדים, שכולם אמונים על הטקסטים האלה? או שמא זה אמור להיות שיח שגם יוצא מחוץ למסגרת של אנשים שהטקסטים האלה הם חלק מעולמם, ואנחנו מכירים רבים כאלה כמובן בחברה הישראלית, האם לשיח כזה אנחנו מתכוונים? כיצד אני יכול עם קולגות באוניברסיטה או שכנים ברחוב וכולי להשתמש במקורות האלה, שהם כל כך יקרים בעיניי, בעלי סמכות, לצורך שיח אקטואלי משמעותי בחברה הישראלית הכללית כולה, ולא רק באלה שהם אמונים על הטקסטים. זו הייתה השאלה שלי. ואז כשהחלטתי שלזו הכוונה, לפי הבנתי לפחות, אז אותה השאלה על איזה כיוון נלך.
ואני הבנתי שצריך מהר מאוד להניח בשוליים את היסוד התיאולוגי. הרצאה של פרופסור הורטמן יפהפייה, אבל היא דיברה על טקסטים, חז"ל, התפילה, על קדוש ברוך הוא, להביא את הטקסטים האלה לציבור שאלה לא חלק מלחמו או מימיו, זה יהיה פשוט לדעתי דיבור חסר משמעות. חיפשתי טקסטים שאומנם כולם, ספרות חז"ל כולה מושפעת בשאלה התיאולוגית, מה אנחנו עושים כאן ומי הביא אותנו לכאן וכו', ובכל זאת למצוא את הטקסטים שהם השאלה התיאולוגית נמצאת קצת בשוליים אם לא בכלל, ומכל השאלות לדבר לא על העתיד, סליחה, לא על הנחמה, לא על התקווה, לא יהיה טוב, אלא לדבר על העבר. לשבת יחד ולשאול את השאלה איך הגענו למצב הזה של 7 באוקטובר, דרך הפריזמה של המקורות של חז"ל, כמובן סיפורי החורבן, שכבר שמעתי את הזכרתם כמה וכמה פעמים בהקשר פה, ובצדק, שאחרי הכל חורבן בית המקדש השני, לאחר מכן זוועות אחרות שהיו לעם ישראל במהלך ההיסטוריה, שלא לדבר על מאורעות ה-120, הם אלה שמפרנסים גם את המחשבה שלנו ברגע הזה. ואני מן הטקסטים שהבאתי אלמד 2. את השלישי אשאיר לכם לעמודכם שלכם. הראשון, אני נוהג לפתוח בו כל הרצאה על סיפורי החורבן, וזה מופיע במדרש איכה רבה על רבי יהודה הנשיא, שהיה דורש את המילים בילה אדוני ולא חמל את כל נאות יעקב, הוא היה דורש ב-24 דרכים שונות. 24 דרשות על אותו פסוק. רבי יוחנן היה דורש ב-60 פנים את אותו פסוק. איך ייתכן? זה תנה וזה המורה? ואומר לי המדרש, לא שרבי יוחנן גדול מרבי, אלא רבי, על שהיה סמוך לחורבן בית המקדש, היה נזכר והיה דורש, ובוכה, ומתנחם, וחוזר, ובוכה, ומתנחם, ופוסק, לא יכול יותר. רבי הוא דור שני, אני דור שני. דור שני זה אנשים שעוד מכירים אנשים עם המספר על היד, שומעים את הסיפורים ממקור ראשון, יודע איך אבא שלי יצא מאושוויץ, איך הוא בנת אשתו הראשונה, אני דור שני. וסיפורים אלה עדיין נוגעים, ילדיי כבר דור שלישי, מהי בדור הרביעי? זה הסיפור שלנו כאן. רבי יוחנן, על ידי שלא היה סמוך לחורבן בית המקדש, הוא כבר מאה שלישית, אמצע מאה שלישית, היה דורש והולך ולא פוסק. הזמן מחליש תוקף של אירועים היסטוריים. אין מה לעשות, אנחנו לא מזדעזים היום, לא מגירוש ספרד, ולא מחמלניצקי, ולא מפרעות בנגב, ואפילו לצערנו, כולנו יודעים שגם השואה הולכת ומאבדת את תוקפה, וכמובן קשור לשאלה איך אני עושה עכשיו שימוש בסיפורים על חורבן בית שני, שבינתיים עם ישראל השתקם, וכמה מדינתו וכיוצא בזה, בהקשר שלנו. רוצה לקרוא סיפור אחד מתוך מדרש איכה רבה, מדורת בובר, זה סיפור שיש לו הרבה מגבילות, אני יודע, לו זו הייתה הרצאה מדעית, הייתי הביא לכם כתבי היד ומגבילות וכיוצא בזה, אז זה לא תפקידי. סיפור אחד שמחבר אחד, כתב במדרש אחד, מעשה שאירע בשלהי תקופת הבית השני והחורבן. וזה הסיפור מוכר. מעשה במרתא בת ביתוס, שקידשה יהושע בן נמלה, ומינה הוא המלך להיות כהן גדול, וכינסה. נקודה. כמה משוקע במשפט הפשוט הזה. כולנו יודעים על בית ביתוס, על אושרם ומעמדם המוקד. פה דבר אישה מבית ביתוס שקידש אותה. במושגים שלנו רק הרס אותה. יהושע בן גמלה, כהן כלשהו, ובעקבות זאת המלך מינה אותו להיות כהן גדול, ורק לאחר מכן הכניס אותה לתוך ביתו. זה נשמע לי מאוד משונה. סדר האירועים הזה הוא לא טבעי. צריך לשאת אותה לאישה. מה קורה לפי הבנתי, ואם אני טועה, אני טועה. אדון ביתוס קנה לחתנו את הכהונה בכסף. כולנו יודעים שבית המקדש בשלהי תקופתו וההתערבות של המלכים, החשמונאים בסוף הדרך, כך היה המצב. מי ששלם יותר, התמנה ויכולת להחליף כהן גדול יותר משהחלפת גרביים או פוזמקים בלשונם אז. והנה מה שקורה כאן, אדון ביתוס קנה לחתנו יהושע בן גמלה, צדקות כהונה הגדולה, ורק לאחר שהוא רואה שהמלך קיים את ההסכם בין האב לבין המלך, הוא מביא אותה לביתו ומכניס אותה לביתה. יש פה עיקבון, אם תרצו, של מערכת השלטון, משהו בדת, כולנו יודעים על בית המקדש, שאיבד גם בסוף ימי הבית הראשון, כבר לפי הנביא ירמיהו, בית השם, בית השם, בית השם, המה, וכינסה. ועכשיו זו הייתה אקספוזיציה, עכשיו התחיל הסיפור. פעם אחת אמרה, אלך ואראה אותו, את בעלה, האח הוא קורא בתורה ביום הכיפורים.
כולנו יודעים שמעמד הקריאה בתורה ביום הכיפורים זה אחד משני המעמדות המרכזיים של הכהן הגדול בעבודת בית המקדש. אחד מהם זה הקריאה בתורה ברוב עם, והשנייה היציאה בשלום מתוך קודש הקודשים. אלך ביום כיפורים, היא מחליטה, אלך ואראה אותו, היאך הוא קורא בתורה ביום הכיפורים. אני מקפיד. היא לא אמרה אלך ואתפלל, אלך ואשיח את ליבי לפני השם, היא הולכת לראות את בעלה קורא בתורה. קריאת הבעל בתורה זה דבר מעמד מכובד, והגברת מגיעה, פעם היה לישראלים ועדיין מכירים את המערכון של יוסי בנאי ורבקה מיכאלי, היא אשתו של אינג'ינר. איך ידעו שאני אשתו של אינג'ינר? אבל זה אסוציאציה ישראלית שלי פשוטה. אמרה, אלך וראה אותו, האח הוא קורא בתורה ביום הכיפורים. מה עשו לה? שאלה רטורית. שאלה רטורית לא מופיעה בסיפורי חז"ל סתם. היא מופיעה בנקודות שבה אתה אמור לעצור לשאול, מה יקרה עכשיו? היא בביתה, פה בית המקדש, זה יום כיפורים, זה יום צום, הולכים יחפים, אתם זוכרים? איסור נעילת נעל. הוציאו לה את הפתות, היינו שליחים, מפתח ביתה עד פתח בית המקדש. הלוואי והייתי יודע מה המרחק בין שני הדברים האלה. אולי הארכיאולוגים ימצאו יום אחד. זה ברור לא מרחק קצר. תארו לכם יום הכיפורים, אני משלים את הפערים, פרחי כהונה או כל אחד אחר, ביום הכיפורים עומדים ומגללים, שטיחים בירושלים מביתה, מדוע? כדי שלא יתייחפו רגליה, היינו שלא תיראה יחפה או לא תרגיש יחפה. היא לא מאלה שהולכים יחפים ברחובות העיר, ודאי רגליה עדינות מאוד, יום כיפורים, מצאים לשטיחים יום הכיפורים. והוא מוסיף לנו כאן בחצי עמוד, ואף על פי כן נתייחפו רגליה, היא כל כך עדינה, זה הנסיכה להדשה. מי שזוכר את המסורת הזאת, למרות כך הייתה עדינה מאוד, ובאה לבית המקדש. לכאורה יופי, איזה סיפור נחמד, אידיאלי, חביב, על אישה שהולכת לראות את בעלה וכל כך יוצא בזה, לכאורה אין פה שום בעיה. אגב, עוד לא הגענו לתיאולוגיה בכלל, אלא התנהגות, שאני ברגע זה רואה אותה כהתנהגות בלתי ראויה, של אישה מעמדות העליונים, שמנצלת את המעמדות נמוכים ממנה כדי להכין לתשטיחים, היא לא תלך יחפה חז ושלום בירושלים כאחד האדם, וכל הסיפור הזה של הקשר בין ההון לבין השלטון, אני קצת נשמע אקטואלי, אבל אני לא אקטואלי, אני רלוונטי, נחפו רגליה. בסופו של דבר, כמו בטכניקה של רון אפלפלד אולי שמספר לפני ואחרי, אמר רבי אלעזר בר צדוק, הראה בנחמה, הוא נשבע בזכותו, ביכולתו לזכות לראות את המשיח, אם לא ראיתי, הוא מעיד שראיתי שקשרו את שערותיה אחרי זנבות סוסים והיו מריצים בה. הוא ראה שאחר החורבן, במהלך החורבן, האויב הרומאי קשר אותה בשערותיה לזנב של סוס, והסוס התחיל לדהור, ולא קשה לנחש מה היה גורלה של אותה אישה אחרי 5 מטרים ראשונים, אתה לא יכול לרוץ במהירות של הסוס, היא נגררת על האדמה באכזריות נוראה, במקורות אחרים מסופר שנשלו עבריה איברים, עברים, אני לא עוסק במקבילות, תיאור נורא של מה שקרה לאותה אישה, ואז שהוא ראה אותה, קראתי עליה הפסוק הזה, וכשראיתי אותה, הבנתי לראשונה, יישמתי לראשונה, פסוק שמזמן הכרתי. הרי תמיד קראתי בספר דברים, פרשת התוכחה, קראתי את הדברים. על אף לא אמנתי שיש דבר כזה, איזו רכה וחה וענוגה, אשר לא נשתה חף רגלה הצג על הארץ, מתענג ומרוך. אפשר שיש דבר כזה, רכה וענוגה, שמעולם לא דחה על הארץ מרוב עונג ורוך? מן הסתם גברת בת בייטוס, תמיד נשאו אותה על הפריון או על סוס או כל מה שלא ימצא, פתאום הוא רואה שבאמת דבר כזה יכול לקרות בהמשך, כזכור לכם, זה הדבר הנורא שיוכלת את פרי ביטנה ויכול כיוצא בזה, כלומר עומש היום ונורא. זה הסיפור, אם יש פה ריבונו של עולם הוא ברקע הדברים, הוא בזה שכיוון שכך יקרה לאותה אישה. אבל מי שקורא את הסיפור הזה גם כך, ביניים פשוטות, מבין שיש קשר בין שני חלקי הסיפור, קשר מאוד מאוד ברור. אישה שסרבה ללכת על אדמתה של ירושלים ביום הכיפורים כדי למלא את המצווה של קדושת היום, סופו של דבר שהיא נגררת בשערותיה, שער מול הרגל, זה תמיד צימוד קבוע, נגררת בשערותיה על ידי הרומאים, ואין פה סיפור של חטא ועונש. יש פה סיפור של סיבה ותוצאה. זה שני דברים שונים לחלוטין. במקום שבו, אומר לנו המספר הזה, ואני קורא את דברה, במקום שבו
בית המקדש איבד את מעמדו והפך להיות לסחר מחר, מקום שבו אפשר לקנות בכסף כל דבר, שאנשים באים לשם כדי להתגאות בזה שהם קרובי משפחה של הכהן הגדול, במקום כזה שבית המקדש איבד מקומו, כאשר המלוכה מוכנה בכסף למנות כהנים, וכאשר אדם העשיר קונה את הכהונה לחתנו, לא פלא שבסופו של דבר הדברים יכולים להתגלגל עד המצב הנורא הזה, שהראה לה היסורים הגדולים, המוות הבלתי נתפס, וההבנה של רבי אלעזר בר צדוק, שהקללה של ספר דברים, לא לשמוע בכל השם וכיוצא בזה, פה במקרה זה, התממשה. אני חוזר ואומר, ריבונו של עולם הוא בסיפור כמובן, אי אפשר שלא יהיה ברקע הדברים, אבל הוא לא עולה לפני השטח, ומבחינתי זה יכול לשמש בנקל כבסיס לשיחה עם חבריי, שכניי אחרים, שאינם אמונים על הטקסטים האלה, בשאלה של למה זה קרה, למה 7 באוקטובר קרה, ופה אני כבר מגלה עמדה אישית שלי בהבנת הדברים לגבי החברה, הדת, ההון, השלטון וכיוצא בזה, וסליחה אם אני אומר את זה בצורה גלויה, אבל התחבטתי מאוד בשאלה, אני לא אסתיר את ההבנה שלי שמה שקרה לנגד עינינו במידה מרובה הוא התפוררות בשל הפער בין המעמדות, העשירים והאנשים הפשוטים, והשחתה של מרכיבים שונים בחברה הישראלית שעליהם יש לבכות. אותו דבר מופיע בסיפור הבא, תוכלו לקרוא אותו בעצמכם, אני ממש רוצה לקצר, כי אני אשמח לשמוע מאוד את תלמידתי, ידידתי, שולמית ולר, ואם יוותר זמן אחר כך, אדוני יושב ראש, אני רוצה גם להגיב יותר על הדברים שנאמרו קודם לכן. אבל בקצרה, דומני שאני נתתי טעם לכותרת של הרצאה שלי, ספרות האגדה לדורה ולדורות. מהי מילאה בזמנו שנכתבה במאה הרביעית, חמישית, שישית, איכה רבה, ומה היא ממלאת לאורך הדורות, שאנשים קוראים אותה ושואלים, האם ההיסטוריה חס ושלום עשויה לחזור על עצמה? והתשובה, אני חושש, היא לפעמים כן. תודה רבה. אני יכול להיות סקרן, אם אתה יכול להגיד, תלמד התגובה שאתה רוצה להגיד על הרצאה הקודמת גם. זה בסדר. לא, הרצאה הקודמת היא יפהפייה. כן, לא, אבל אמרת שאתה רוצה להגיד... אני רוצה להגיד שהיא הייתה תיאולוגית. ובתיאולוגיה, לשיטתי, תיאולוגיה לא יכולה להיות בסיס לשיח ישראלי, כללי ישראלי. כלומר, יהודי בוודאי, ישראלי, אני לא בטוח כמה אנשים שותפים פה לאמונה בריבונו של עולם, בכוחה של התפילה, באפשרות שהתפילה גם מגיעה לאוזניו ושהוא עשוי בעקבותיה להעיר. מאידך גיסא, המחאה שבדברים בהחלט מצא חן בעיניי, אני לא תמין כגון זה, ואני יודע שלא אני, אלא לפנינו כבר אברהם אבינו וירמיהו הנביא ואחרים ידעו למחות שצריך למחות, כך שרציתי להדגיש את הצד הלא תיאולוגי בסיפור. תודה רבה.